יושב על הספסל בארבע אחר צהריים יום שישי שנת 1990 חושב לעצמי מה קורה לנו שנת 1990 הייתה שנת בצורת לחקלאים היו כמה צרות אני לא זוכר אבל אני יושב על הספסל ארבע אחר צהריים השמש אביבית בנות קטנות עם עגלות עוברות ברחוב בגן הציבורי לבד פתאום מתיישב לידי אחד מוזר כזה יושבים שניים על הספסל בארבע אחר הצהריים שנת 1990 לא יודעים מה לעשות לא מדברים שתיקה גדולה בארבע אחר הצהריים בנות קטנות עוברות להם עם עגלות, כן עם עגלות איש מוזר כזה מחזיק פטיש מוזר כזה ביד מכה לו על כל מכה אני זז עד שהספסל נכנס לי לתחת ואני מחליט שאני לא זז יותר אני הייתי פה ראשון על הספסל בארבע אחר הצהריים אני כבשתי את הספסל הזה הוא שלי אני לא מחזיר ספסל ספסל לא יוזר אז אני מחליט להתיידד איתו מה אכפת לי להתיידד איתו בארבע אחר הצהריים לאט לאט מתוך כוונה כזאת ואמונה כזאת אני מתחיל להזיז את הראש ימינה למרות שזה לא הצד הטבעי שלי ימינה וימינה מאיר! ואני אומר לו תכף ידעתי שזה אתה הרגשתי לפי הריח של הסיגריה מה נשמע מאיר? אני שואל אותו לא ראיתי אותך כבר איזה שלוש, ארבע שנים לא השתנית, אתה נראה פגז יפה צבעת את השיער לבן, יפה כל כך מתאים לך חזרת לעשן יופי, זה מרגיע, אני אומר לו נשוי לאותה אישה הבן אדם נשוי לאותה אישה מה קורה לנו? אני מסתכל עליו אני אומר לעצמי אתה נראה טוב? אני אומר לו ולעצמי אני אומר הבן אדם פשוט נראה על הפנים חורבה בת 40 אבל אני מחייך אליו כי העיקר הצביעות הבן אדם התחיל לבוש נעלי בלט חולצה לבנה במכנסיים ג'ינס אני שואל אותו הילדות גדלו ממש גדלו בצבא אחרי צבא איזה יופי התחתנו כבר? אתה כבר סבא? לא, כי אתה נראה כמו סבא אוקיי ושוב הקרקסים באים שוב יש מופעים באים אנשים שוב מזדהים, הכי קרוב לאלוהים בתי קולנוע מלאים סרטים אם הם פיהם להעביר את הזמן בסיפורים אחר התרמי לפחות ניסה לאט במילא לא נגיע לו
נעצור לשתות בקבוק אחד, אתה יודע, אולי את מי נפגוש, יש סימפטומים, יש מגוון דעות, ויש עצות, למשל כתוב בפרסומות, אל תיקח סיגריה, כי אחרת אתה מת. אחרת אתה מת צעיר.